בטי להט, את גונדר בנימוס, לשעבר קצינת מודיעין ראשית בשב"ס, שלום לך. שלום וברכה. ומי שיש לה היכרות מאוד מעמיקה עם סינואר. כן, אני, האמת, אני מאוד רוצה להתחבר לדברים האחרונים שהדוריין שלך. תקשיבי, אנחנו, התקשורת שלנו וכל הלשעברים שלנו, כל כך עסוקים בקמפיין ליחיא סינואר, מהמעצר של חיילים ועד לדאגה למזון שלהם ולקלוריות שלהם ולתנאי המחיה שלהם, והוא לא צריך לדאוג לדברים האלה. זה, אנחנו מסירים דאגה מליבו, כן? ומפה אנחנו אתמול שומעים בתקשורת הישראלית, חוזרים על זה, שהיו בחירות, ויחיא סינואר נבחר, והוא גם מדיני, גם פוליטי, גם צבאי, גם לא יודעת מה. מה שאני רוצה להגיד, מהיכרות רבת שנים עם האיש נהלך הזה. עם הסתן בהתגלמותו, כן. האיש הזה הוא פרנואיד, הוא פחדן, ואני אומרת, הדברים שלי מבוססים על מציאות של היכרות מעמיקה. הוא פחדן והוא פרנואיד. דרך אגב... הוא מפחד למות, בטי. בטי, הוא מפחד למות. היו לך שיחות רבות איתו כשהוא היה בבית הכלא, בבית הסוהר. הוא מפחד למות, זה החשש שלו, הוא יעשה הכל כדי לא להתאפס על ידי כוחות צהל? נקודת החולשה שלו בעיקר נחשפה, הוא תמיד היה עם, את יודעת, עם הפנים האלה, עם הרוע, ותמיד כשהוא דיבר, הוא נאלץ לדבר, הוא בכלל לא רצה לדבר איתי, אבל אני יודעתי לו שאם הוא יבחר לו לדבר איתי, אז הוא ידבר איתי מצינוק או ממקום אחר. אבל הוא בכל פעם... שהלך לבית חולים אחרי הניתוח שלו, היה לו גידול בראש, ועשו לו ניתוח, הוא היה מבוהל עד מוות, הוא בכה, אני כבר אמרתי את זה עשרות פעמים, וחשוב להגיד את זה שוב. הבן אדם הזה מאוד רוצה לחיות, מאוד רוצה לראות את התוצאות של הטרגדיה שנפלה עלינו בהובלתו כמובן. לא רק הוא, אני מניחה שכל החבר'ה שהשתחררו אותו, החבר'ה, הנאצים שהשתחררו איתו, כמו מוסא דודין, כמו עליל עמודי, כמו כל האחרים מהחמאס שישו דעת שהם השתחררו איתו, אלה אנשים שנותנים לו רוח גבית, ומה לעשות שהתקשורת והמפלגות שמופיעות כל היום בפאנלים הלשעברים, שנותנים לו כל כך הרבה, זה ממש אשכרה מפלגה, שהיא הוקמה ולתת לו אוויר להמשיך להחזיק מעמד, זה לתת לו תפיחה על הכתף ולהגיד לו, יחיא, תחזיק מעמד. בכל פעם שאנחנו רואים שהוא רוצה מהר מהר להיכנס לעסקה, אנחנו מבינים שהלחץ עובד עליו. מה שקורה עכשיו זה שהוא מקבל. אז איך את מסבירה את זה שכל פעם הוא אומר לא ולא ולא לכל הצעה אמריקנית או ישראלית, אם הוא כל כך רוצה לחיות, האינטרס שלו אמור להיות ללכת לעסקה ולהתפשר ולהתקפל, ובכל זאת, אתה יודע, את יודעת, ככל שמכבידים עליו את הלחץ הצבאי, הוא עוד יותר מתבצר בעמדותיו. כל זמן שהוא מחזיק בחטופים, אני מניחה שחלק מהחטופים מגנים עליו בגופם, כן? כל זמן שהם מוחזקים, וכל זמן שהוא לא ישחרר את כולם, אין פעימות כאן. אם אנחנו הולכים לטעות הפטלית הזאת, אם אנחנו הולכים לטעות כזאת, כן. אני באמת מכל הלב רוצה שכולם יחזרו. אם אנחנו הולכים לעשות עסקה כזאת שאנחנו משחררים, ואנחנו לא יודעים אפילו את מי, אני לא מכירה את פרטי העסקה, אבל אני מניחה שהוא לא ישחרר את כולם, אני לא יודעת כמה יכולת יש לו, כמה נמצאים אצלו בכלל, כמה בכלל הוא מחזיק. אבל ככל שאנחנו נוותר על לשחרר את כל החטופים, זה מגן עליו, זה נותן לו אוויר לנשימה, זה נותן לו ביטחון של שנים. הוא לא ישחרר את החטופים, את כולם, והוא תמיד ייקח את הקבוצה הזאת שהיא תגן עליו, יהיה לו קלף נגדנו. וזה מה שמחזיק אותו. זה מה שמחזיק אותו. עכשיו גם בקמפיין הזה שעושים לו, ואומרים שהוא נבחר להיות גם מדיני, להחליף את הנייה, זה עוד יותר יחזק אותו. לאן לא למהר? יש לו בארצות הברית, הוא מקבל גיבוי מלא לכל המהלכים שלו. פה אצלנו בתקשורת, פה היועמ"שים למיניהם שמעמידים חיילים לדין, שבינתיים כל העולם עסוק בכן היה או לא היה. אנחנו פשוט מסייעים לו, ואנחנו נותנים לו הרבה אוויר. הוא החזיק מעמד 23 שנים בכלא. תקשיבי, טל, ב-2006, נדמה לי, כן, 2006, נחטף גלעד שליט. במאי, נדמה לי, 3 חודשים אחרי, הוא נבחר בבחירות סו-קולד דמוקרטיות,
הוא נבחר למנהיג המוביל בכל בתי הכלא, כן, בארץ. מנהיג כן. ארצי, כן? הוא השתמש במרואן ברגותי, שנפגש עם עורכי דין, עשרות פעמים, שנפגשו עם חלד מסל בצורה כזאת או אחרת, אולי גם בזום, אולי גם בטלפון, והוא ניסה בכל דרך להדיח אותו כשהיה בכלא. יש לו, מאז חטיפת גלעד שליט, הוא קיבל הרבה הרבה כוח ועוצמה, גם בקרב כלל המחבלים, גם בקרב האנשים שלו בח'אן יונס. אבל לדעתך עדיין מתייחסים אליו בצורה כזאת? כי כרגע רואים עד כמה הוא חלש, עד כמה צהל היה עוצמתי ברצועה, עד כמה הלחץ הצבאי באמת גורם לו, את יודעת, להתחפר עוד יותר במחילות. מה לדעתך עובר לו בראש כעת, בנקודת המצב הנוכחית? אני לדעתי רק לחץ צבאי שמסכן את החיים שלו, הוא יביא אותו לפנייה, הוא יכנע. הוא יכנע בסוף, אני מבטיחה לכם שהוא פחדן. זאת היכרות של שנים בהרבה מאוד סיטואציות. גם כשהוא הוביל פגיעות באנשי סגל, הוא תמיד הסתתר מאחור ואמר שזה לא בשליחותו, והאיש שביצע את זה הוא חולה נפש שהוא משוגע. תראי, מי שידע עליו הרבה, אנחנו אספנו עליו מודיעין, הוא היה יעד ארצי שלנו. אספנו עליו הרבה הרבה מודיעין שאני לא בטוחה שאני יכולה לחשוף את, את כל מה שאני יודעת עליו. מי שידע עליו הרבה זה היה ראש השבק, יובל דיסקין. כן. יובל דיסקין ידע עליו המון וידע על הקבוצה הזאת הרבה. לכן, כמה שהיום הוא תפס צד, הוא אחד האנשים שהתנגד לשחרור שלו ושל החבורה הזאת שהשתחררה איתו, והוא ידע למה. הוא ידע למה. אני אומרת לך, אני נפגשתי עם קופר וסר כדי לעניין אותו, כי ראיתי שאנשים לא מתעניינים, הם חושבים שאנשים מגיעים לכלא, ובזה סגרו עליהם את הגולל. הוא האמין שהוא השתחרר. הוא האמין שהוא השתחרר. היה לו על מה להסתמך. היה לו על מה להסתמך, ולדאבוני הרב, אנחנו נותנים להם, לאלה שנמצאים בפנים, כל המחבלים המתואבים, שעשו את הפיגועים המרצחים, המזעזעים, אנחנו נותנים להם תקווה. נותנים להם תקווה לצערנו. אז בטי, אז את יודעת מה, אני רוצה לחזור לנושא שאיתו פתחנו, הסוגיית שדה תימן, והעובדה שמנסים לקחת מחבלים כאלה ואחרים, מחבלי נוח'בה, כדי להעיד על הלוחמים שלנו שנמצאים כרגע בעצר, כמי שהייתה הרבה שנים בשב"ס, היו אצלך מקרים שבהם לקחו עדויות ממחבלים על אנשי שב"ס, עדויות שאולי גם התגלו בהמשך כעדויות שקר? כי בסוף כן, זה, כי בסוף, של... כי זה מדהים, כן, כי בסוף כן. מדובר במחבלים, אז אדם שרוצח גם לא ייתן עדות אמת מן הסתם, זה הדבר האחרון שיעניין אותו, יעשה הכל כדי לפגוע בלוחמי צהל וגם באנשי שב"ס. את יודעת, מה שמערער את שלוותי זה החוסר היכרות שלנו את האנשים האלה. אותה פצמרית, פצרית, שהיא לא מכירה אותם, היא לא מכירה את עולם התוכן שלהם. היא לא מכירה את אמנת החמאס, מה הוא אומר, איך להפיל אנשים, איך לגרום להם להרים ידיים, איך לגרום להם להרער את הביטחון שלהם, איך לתת להם להבין שהם ינצחו אותנו. הם לא מכירים את השפה, הם לא מכירים את האנשים האלה, לאנשים עם תובנות שבאמת אין לנו אותם, כן, לצערי הרב, לאותם יועמשים, אין להם, הם לא מכירים אותם. והם מצליחים להוביל אותם היום, לא יודעת לאן, אני לא יודעת מה המטרה שלה, לאן היא, מה הפופוליזם הזה שהיא עושה, ואין להם מי מנסה למצוא חן. האנשים האלה יודעים, זה נשק, נשק זה דברים שהם עשו בתקופה של שי ניצן, ודברים שהם עשו בתקופה שהיה להם את הטרלול הזה שהם הגישו עשרות פעמים עתירות לבגץ על כל דבר ועניין. תארי לך, שהם הגישו עתירה לבגץ על הלימודים שלהם, כשאני הייתי מפקדת כלא ומנעתי מהם לימודים בגלל כל מיני עניינים, הם הלכו לבגץ ואמרה לי שופטת, בכבודה ובעצמה, סליחה גברתי, עם כל הכבוד לך, את לא יכולה לעצור את ההתפתחות שלהם. את חייבת לתת להם ללמוד. התפתחות של המחבלים. כן. ברגע שהמחבלים מגישים, זה היה המחבל הסדרתי שהטילו עליו את זה להגיש כל הזמן עתירות בשם האסירים, זה היה הרוצח של נחשון וקסמה, זכרו לברכה, ג'יאדי הגמור. הוא ידע עברית יפה, הוא ידע להתנסח, והשופטים היו מעולפים עליו כל פעם שהוא היה מגיע לבית משפט. את אומרת משפט מחריד, השופטים היו מעולפים על הרוצח של נחשון וקסמה? השופטים היו מעולפים על המימיקה ועל העברית שלהם, והיא צריכה לראות באיזה הערצה הם הסתכלו עליהם,
וכשאנחנו הגענו להגיב על העתירות האלה, הם התייחסו אלינו במין זלזול כזה, כאילו אתם תסתפקו בתפקיד שלכם, להכניס אותם למכלאות האלה, ואל תתערבו בדברים האחרים. אני רוצה עוד משפט, שבמהלך כל השנים האלה, כששאלו, למה השב"ס היטיב עם התנאים שלהם, 90% היה בזכות הבגצים שהם הגישו, ועוד 10% היה אנשים שבאו לבקר אותם מהפוליטיקה, כל מיני שרים וחברי כנסת, שפעם אחר פעם באו ונתנו להם תקווה, שאוטוטו באוסלו, אוטוטו הם משתחררים, אוטוטו הם הולכים הביתה, אנחנו נחליט מי ילך הביתה. וזאת האווירה שנוצרה במהלך כל השנים. את יודעת, הם הגישו פעם אחרונה לפרוץ העתירה על שטיח. למה אנחנו עושים להם חיפוש ודורכים להם על השטיח בחדר? ואז שופט בבגץ מורה על שבת שלא יערכו חיפושים בתאים ללא נוכחות אסיר. את מבינה? ללא מחבל. בטי. שהוא כל פעם מפריע להם במהלך החיפוש, כן. שחלילה לא ירימו לו, לא יגנבו תשמע. לו, לא ישברו לו. את אומרת, פה, את אומרת פה דברים ממש מצמררים באמת, ואת אומרת את זה מעדות ראשונה אז בכלל, והתקווה הזאת בסוף עלתה לנו בהרבה דם, התקווה שנתנו למחבלים, כל מיני גורמים כאלה ואחרים. אנחנו בדרך. כן. אנחנו בדרך, אנחנו בונים את המחבלים העתידיים עכשיו באמצעות מערכת המשפט, לצערי הרב. נקווה שהמגמה תסתיים, וכרגע אולי המחאות ימנעו את זה. כן. הלוואי, הלוואי. ותודה רבה שאת מציפה. הלוואי שהם התעשתו. ותודה רבה לך שאת מציפה את מה שקורה שם בפנים, מהזווית שאת חווית אותה. תודה רבה לך, תת גונדר בדימוס בית אילת, לשעבר קצינת מודיעין ראשית בשב"ס. תודה.